Perek Nun Dalet. Ranni akara lo yalada, pitshi rinna vetsahali lo hala, ki rabbim bene shomema mi bene ve'ula, amar Adonai. Arhivi mekom oholech, viriot mishkenotayich yattu al tahsochi, ha'arichi metarayich, vitedotayich hazzeki. Ki yamin ushmol tifrotzi, vezar'ech goyim yirash, ve'arim neshammot yoshivu. אל תראי כלא תבושי, ואל תתקלמי כלא תחפירי, כי בושת עלומייך תשכחי, וחרפת אלמנותייך לא תזכרי עוד. כי בועלייך עושייך, אדוני צבאות שמו וגואלך קדוש ישראל, אלוהי כל הארץ יקרא. כי כאישה עזובה ועצובת רוח כרעך אדוני, ואשת נעורים כי תמאס אמר אלוהייך. ברגע קטון עזבתיך, וברחמים גדולים אקבצך. בשצף קצף הסתרתי פניי רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך, אמר גואלך אדוני, כי מי נוח זאת לי, אשר נשבעתי מעבור מי נוח עוד על הארץ, כן נשבעתי מקצוף עלייך ומגער בך. כי ההרים ימושו, והגבעות תמותנה, וחסדי מאיתך לא ימוש, וברית שלומי לא תמות, אמר מרחמך אדוני. ענייה סוערה לא נוחמה, הנה אנוכי מרביץ בפוך אבנייך, וסתיך בספירים, ושמתי כתחות שמשותייך, ושעריך לאבני אקדח, וכל גבולך לאבני חפץ, וכל בנייך לימודי אדוני, ורב שלום בנייך. בצדקה תיקונני, רחקי מעושק כי לא תיראי, וממחיתה כי לא תקרב אלייך. הן גור יגור אפס מאותי, מי גר איתך עלייך ייפול. הנה אנוכי בראתי חרש, נופח באש פחם, ומוציא חלי למעשהו, ואנוכי בראתי משחית לחבל. כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון תקום איתך, למשפט תרשיעי, זאת נחלת עבדי אדוני, וצדקתם מאיתי נאום אדוני.